בזמננו אנו, חי אדם עשיר מאוד בשם אלון. לא עשיר של יש לו דירה להשקעה. עשיר שיש לו חברות, ואפילו לא זוכרים מה הן עושות, אבל מכניסות כסף, הרבה כסף. אלון היה סוג נדיר של בעל הון. הוא לא צעק, הוא לא השפיל, לא הזיז עובדים כמו רהיטים. הוא היה מנהל ברוך, כזה שמכיר שמות, שואל עובדים, איך הילד? וזוכר לענות באמת. ואז, בגיל שבו אנשים מתחילים לחשוב על הורשת ערכים, אלון שכב במיטתו בימיו האחרונים. אור חלש בחדר, מכשירים מצפצפים מסביב. בשעות האחרונות לחייו, הוא קרא לבן שלו, תמיר. תמיר היה מצליח בדיוק כמו אבא שלו, לא בזכות ירושה בלבד, אלא כי הוא באמת למד ממנו. הוא גם כיבד אותו, ברמה שאם אבא שלו היה אומר לו, תדבר עם הפיקוס, הוא עצוב. תמיר היה הולך לפיקוס ושואל, מה אתה מרגיש היום? תמיר התקרב למיטה. אלון הסתכל עליו בעיניים היפות אבל חדות. הוא לחש, תמיר, יש לי בקשה אחרונה. כן אבא, כל דבר. אלון חייך חיוך קטן, כזה של אדם שמבין משהו על החיים. ואז הוא אמר את המשפט שתמיר ממש לא ציפה לשמוע. תרוץ לראשות הממשלה בבחירות הקרובות. תמיר עיקם את פניו. מה? אבא, אין לי אפילו מפלגה. אין לי זמן לזה. למה לי כאב הראש הזה? אלון הרים אצבע חלשה, כאילו עוד רגע פותח ישיבת דירקטוריון גם משם. יש לך אנשים, הוא אמר. הרבה אנשים שמעריכים אותך. דיברתי איתם. עם מי? שאל תמיר. רופא ידוע, הוא יהיה שר הבריאות. רמטכ"ל לשעבר, שר הביטחון. כלכלן שמלווה אותנו שנים, הוא יהיה שר האוצר. ויש עוד ועוד. תמיר הסתכל עליו בהלם. אבא, מה הכנת לי ממשלה בהפתעה? כמו מסיבת יום הולדת? אלון צחק צחוק קטן, אבל אז נהיה רציני. רק דבר אחד, תבטיח לי. אל תספר לאף אחד למה אתה רץ. למה? שאל תמיר. תבטיח לי, הוא אמר. תמיר היסס, אבל זה אבא שלו, ועוד בשעות האחרונות. אז הוא אמר, אני מבטיח. אלון עצם עיניים, ואחרי זמן קצר הלך לעולמו. בלילה שלאחר השבעה, תמיר ישב עם אשתו בסלון. שקט כבד. היא הקשיבה, ואז אמרה בשקט, אתה חייב לכבד את אבא שלך. תמיר הנהן, ואז הוסיף את המשפט שגילה את כל האישיות שלו. אני אכבד אותו. הוא אמר לי לרוץ, אבל הוא לא אמר לי איך לרוץ. אשתו הרימה גבה. מה בדיוק אתה מתכנן? היא שאלה. תמיר חייך חיוך של אדם שמנסה לצאת ידי חובה, בלי לצאת ידי אחריות. אני ארוץ, אבל אני אעשה את זה ככה שאף אחד לא יבחר בי. וככה, התחיל הקמפיין הכי מוזר בתולדות הדמוקרטיה. בלי שלטי חוצות, בלי אולפנים, בלי יועצי תקשורת, רק תמיר, עומד ברחוב עם שלט פשוט. על השלט היה השם של מפלגה, סמל, הכל נראה מסודר. אבל מתחת, בכתב גדול היה כתוב, אל תבחרו בי. אנשים עברו, נעצרו, הסתכלו, ואז חזרו כדי לוודא שהם קראו נכון. אישה אחת ניגשה אליו ואמרה, סליחה, מה המצע שלך? תמיר ענה בשיא הרצינות, אל תבחרי בי, באמת, אני לא הולך להבטיח לך הבטחות. למתחרים יש הבטחות שתאהבי לשמוע, לי אין כוח לזה. האישה הלכה מבולבלת, אבל משהו בנדלק, היא לא ידעה להסביר למה, אבל בפעם הראשונה, פוליטיקאי לא ניסה לסגור עליה. אחר כך הגיע גבר ושאל, תגיד, למה אתה רוצה להיות ראש ממשלה? תמיר החזיק את השלט למטה ואמר, אני לא רוצה, אני עשיר, יש לי חיים נהדרים. לתקן את הבעיות במדינה זה חתיכת כאב ראש. יש לי חברות מתפקדות, עובדים, רווחים. למה לי עכשיו לתקן את השחיתות, את הכלכלה, את הביטחון, את הבריאות? הגבר הלך עוד יותר מבולבל, אבל עם חיוך, כי מה שהוא שמע היה, הוא לא מוכר לי חלום, הוא מדבר אמת, הוא רוצה לתקן, והוא לא מפחד להודות שזה קשה. וככה זה נמשך ימים שלמים. כל מי שפנה אליו קיבל תשובה שנועדה לדחות אותו, אבל איכשהו, כל אחד יצא משם מרוצה ואמר, הוא צנוע, הוא אמיתי, יש לי הרגשה טובה לגביו,
הוא היחיד שלא מנסה להפחיד אותי. ביום הרביעי זה כבר לא היה מישהו שעובר ברחוב. הגיעו אליו 3 חבר'ה יחד, ואז עוד קבוצה, ואז זוגות עם ילדים. ובכל פעם שהוא אמר, אל תבחרו בי, הם אמרו אחד לשני, שמעת? הוא לא חם על הכיסא, זה מנהיג אמיתי. ביום השישי, הוא הגיע לעמוד עם השלט שלו, וגילה לידו עוד שלט. יום אחרי, 3 שלטים, וביום שאחריו, 6, כולם מסודרים בשורה. תמיר הסתכל על אחד האנשים ושאל, מי שם את זה, תגיד? והוא ענה כאילו זה ברור. מה זאת אומרת? המתנדבים. תמיר נראה מבולבל. אבל אז הגיע אליו אדם חרדי ושאל אותו באמת, אם אתה לא רוצה להיבחר, אז למה אתה עומד פה עם השלט? למה בכלל לרוץ? תמיר הסתכל עליו שנייה ואז ענה בזהירות, כי ככה הצטוויתי לעשות. הוא לא הסביר יותר מזה, כי הוא הרי הבטיח לאבא. החרדי החביר לרגע, כאילו קיבל הודעה ישירות מהשמיים. צו? צו מלמעלה? תמיר מיהר לתקן. לא אמרתי מלמעלה. אבל זה כבר היה מאוחר מדי. תוך יומיים, השמועה התחילה לרוץ. הוא רץ תחת צו משמיים. זה סימן. והשמועה הפכה לקרקס תקשורתי. אולפנים התמלאו בפרשנים. אחד אמר, זו גאונות אסטרטגית. השני אמר, הוא מסוכן, הוא מסתיר מצע מסוכן. השלישי אמר, הוא אמיתי וכנה, הוא לא מוכר לנו שקרים. בלילה, תמיר לא הצליח להירדם. הוא יצא באמצע הלילה עם מברג בידו. הוא עבר רחוב והוריד שלטים שתלו בשמו. בבוקר, הוא התעורר עם חיוך קטן. סוף סוף, שקט. אבל אז פתח את החדשות וראה כותרות. תמיר נלחם למען הצניעות, הוא מסרב לשלטי חוצות. תמיר רץ לרחוב וגילה שהשלטים חזרו, רק שעכשיו היו כפול שלטים, ועל חלקם אפילו היה כתוב, רואים? גם בלילה תמיר עובד בשבילנו. תמיר לחש לעצמו, אוי לא. שבוע אחרי זה, הוא קיבל הודעת וואטסאפ מקבוצה חדשה שצירפו אותו אליה. מטה תמיר לראשות הממשלה. תמיר כתב, מי פתח את הקבוצה הזאת? אבל אף אחד לא ענה. במקום זאת, הוא קיבל רק הודעה קולית. תמיר היקר, מחר אתה 7:30 בראיון לרדיו. אל תדאג, סידרנו הכל. תמיר הסתכל על המסך ואמר, רגע, יש לי מטה בחירות ואני לא עובד בו? והדבר הכי גרוע, המתחרים ניסו להשמיץ אותו, ותמיר תמיד רק חייך ואמר מול המצלמה, מעולה, אל תצביעו לי, אני מת כבר לחזור לחיים שלי. אבל מה שהציבור שמע, זה שהוא לא נאחז בכיסא, הוא אפילו לא רוצה אותו, כנראה שהוא באמת ראוי לכיסא. אחד המתחרים יצא במסיבת עיתונאים דרמטית ואמר, האיש הזה מסוכן, אין לו מצע, הוא לא מבטיח כלום. ובאותו הערב, ברשתות החברתיות זה הפך לסלוגן, לא מבטיח, לא משקר. היחיד שלא מוכר לנו חלום. מתחרה אחר ניסה כיוון חדש, הוא עשיר, הוא מנותק. ולמחרת התפרסמה כותרת, סוף סוף מישהו שלא נכנס בשביל השכר. המתחרה השלישי אמר, הוא לא יודע פוליטיקה, והציבור רק אמר, לא פוליטיקאי? ברוך השם. עוד ועוד אנשים התחילו להגיע אליו, לא בשביל תוכניות כלכליות, לא בשביל רפורמות, רק כי כולם מרגישים שהוא האדם היחיד שלא מנסה לעבוד עליהם. הקמפיין הפך לסנסציה בכל הארץ, ותמיר הלך לישון כל לילה עם אותה התפילה, רק שלא יבחר, רק שלא יבחר, רק שלא יבחר. ואז הגיע יום הבחירות. בערב המסכים נדלקו, המספרים התחילו לרוץ, ותמיר נבחר ברוב קולות. ההמונים חגגו ברחובות, זיקוקים, דגלים, ריקודים, והוא החזיק את הראש כאילו עכשיו הודיעו לו שהוא קיבל תפקיד ניהול בהתנדבות של 4 שנים, יחד עם בונוס של כאבי ראש. על הבמה, בנאום הניצחון, הוא הסתכל על כולם ואמר, מה עשיתם? עכשיו אני צריך לטפל בשחיתות, לטפל בכלכלה, לטפל בביטחון, לטפל במערכות הבריאות והחינוך. אתם יודעים כמה עבודה זה? והקהל הריע. כי מה שהם שמעו זה, הוא יטפל בשחיתות, הוא יטפל בכלכלה, הוא יטפל בחינוך. ותמיר, שהבין שזה בדיוק ההפך ממה שהוא התכוון, הסתובב רגע הצידה ולחש לעצמו, לא, אוי נו, זה לא יכול להיות, אוף. כשהוא ירד מהבמה, ניגש אליו היועץ הוותיק של אבא שלו,
הוא לחש לו, תמיר, רק שתדע, אבא שלך ידע שזה מה שיקרה. תמיר הסתובב אליו ושאל, מה זאת אומרת? היועץ חייך. הוא אמר לי משפט אחד שבוע לפני שנפטר. אני אגרום לתמיר לרוץ לבחירות בלי לרצות, וככה הוא ייבחר. תמיר עצם עיניים לרגע, ואז פלט בשקט. כל החיים הוא ניהל אותי, ועכשיו הוא מנהל אותי גם מהקבר? תמיר נשם עמוק, הסתכל רגע על הלשכה החדשה שלו, ולחש לעצמו. אבא, באמת, לא יכלת פשוט להוריש לי את אחת החברות שלך? לפעמים, האדם הנכון, במקום הלא נכון, יכול לעשות את כל השינוי שבעולם, ומי שהכי ראוי להנהיג, הוא דווקא מי שלא רודף אחרי הכיסא.